טוב, אז הלקוחה המהממת הזו באה מולחשת מהבית, בדיוק לפי ההנחיות שלי, כמו שצריך. אנחנו נוריד את הניילון ואת המשחה. תכף נזרוק את זה פה בפח. וננקה היטב סבון ירוק של מקעקעים, מחטא. אוקיי? שמים אלכוהול, מחטא את האזור. מעולה. וואו, מאלף. כמו שרציתי. כוכבי, תודה. אלופה. עמדת יפה בקעקוע הראשון. בואו נתקרב. רגע, הנה ככה. זה גם חלק ממש חמוד. שאני ככה פותחת את העטיפה של המתנה. אני קוראת לזה ממתק או מתנה או ממרש. יפה, תתחדשי! וואי, משערך.